גמד בארץ השמש. כתבה ריקי זקן. אל ארץ השמש הגיע גמד. לילות כימים הוא צעד וצעד בשביל ישר אחד, והגיע אל ארץ השמש. אז מה אם הוא גמד קצת שכחני? יש לו הרבה חיוכים. אז מה אם הוא גמד מעט חולמני? אוהב הגמד לצעוד בדרכים. הגיע גמד אל ארץ השמש, הוא פגש את השכפים. הוא ביקש לעוף כמותם, לעוף מעל הים, כמותם, כמו השכפים. הגיע גמד אל ארץ השמש, הטובה, המנומשת, וקיבל את אשר ביקש. אז מה אם הוא גמד מעט חושש? הוא הגיע אל ארץ השמש וקיבל את הכנפיים אשר ביקש. לעוף איתם, לעוף מעל הים, כמותם, כמו השכפים. מדוזה סגולה. כתבה ריקי זקן. בים שחור שוחה מדוזה סגולה. גל בא גל עבר, וראשה סחור סחור סחרחר. שוחה מדוזה סגולה עמוק בים השחור, ועולה צוחקת עגולה. ואני רוצה להתקרב, לגעת בה, להיות חבר. בחיוכיה עגולים, חבריה בין גלים. והעוקץ נשאר איתה, אף פעם לא עזב אותה. הוא שלה, של המדוזה, הסגולה. שוחה עמוק בים שחור ועולה. ואני חבר לה מרחוק, כשהיא עולה וכשהיא צוללת עמוק. כמו דג. כתבה ריקי זקן. יש לי בגד ים כחול מושלם, אקפוץ איתו לים, ובתוך המים אהיה אני כמו דג שוחה שתקן. בין אלמוגים צולל בין הגלים, אהיה כמו דג צבעוני וקטן בין דגים אחרים השותקים כל הזמן. אהיה כמו דג אצלול עמוק ואצא על השמש לספר לה ולצחוק, שרק דגים יודעים לשתוק.
זנב כפול לחתול. כתבה ריקי זקן. התעורר בבוקר החתול, החליט מהיום הוא רוצה זנב כפול. ומה פתאום רוצה חתול? פתאום ביום אחד זנב כפול. זה נשמע כמו בלבול, אמרו לו חבריו, ראה, זהו המצב, רק אחד הוא הזנב. ולא היום, אף לא בעוד יומיים, יהפכו לשניים. זנב כפול זה תעלול, מה פתאום חתול? אין לאף אחד זנב כפול. אלה והכבשה. כתבה ריקי זקן. ליד כבשה ישבה אלה, כי הייתה לה שאלה. זו הייתה שעת צהריים, והכבשה ביקשה רק לנמנם. ולמרות הכל, אלה רצתה לשאול. שאלה אלה את הכבשה. האם כבשים, האם הם סורגים לפעמים? כי גם אלה רוצה לסרוג לסוודר שיחמם אותה בחורף, ואולי גם תלמד לסרוג צעיף לחסות בו את האורף. הכבשה העייפה הקיצה בריסיה המצמצה וצחקה בקול גדול, ואלה לא הבינה ומאוד רצתה לשאול. שתענה כבר הכבשה, האם כבשים, האם הם סורגים לפעמים? כי צמר מייצרים בשפע, והאם לסרוג יש לכבשים את הידע? כי גם אלה רוצה לסרוג כובע צמר, ופונפון לו מחייך, שיחסה לה את האוזניים, שיתפטף לו גשם משמיים, כי חורף מתקרב. אמרה הכבשה לאלה, טוב בסדר, אלמד אותך לסרוג סוודר. ובתמורה, את תהיי לי חברה. שיר לילה טוב. כתבה ריקי זקן. להקשיב ללילה ולמה שהוא מביא. הלילה משתף, הלילה לא מחביא. שולח כוכב לנצנץ מעליך, שלא תשכח שתמיד יש מישהו שחושב עליך. שולח הלילה קולות לוחשים, שולח הלילה את הירח להאיר את השיחים, ובין השיחים פרחים נסיכים. שלא תשכח שתמיד יש שם מישהו שישיר לך שירים. הלילה משתף, הלילה לא מחביא. להקשיב ללילה
ולמה שהוא מביא? הרדמי ילדונת, כתבה ריקי זקן. הרדמי כעת ילדונת, מחר תצמח כאן עוד שיבולת. וליד שיבולת פרח יחייך. ותניחי הפרח בשערך. הרדמי כעת ילדונת, כי ירח וכוכב הגיעו. שיר לילה טוב לך ישירו. הרדמי כעת ילדונת, הירח החמוד, כתבה ריקי זקן. זו שעה קטנה של לילה, והגיע זמן לישון. נעצום נא את העיניים, נסגור את החלון. רק הירח יחייך לו בחוץ, לירח אין פרצוף חמוץ. הירח נח מנוח, הירח חמוד. זו שעה קטנה של לילה, והגיע זמן כוכב. הגיע הזמן במיטה לשכב, קצת על הבטן, קצת על הגב. הזמן לחלום עכשיו. רק הירח יחייך לו בחוץ, לירח אין חצוף חמוץ. הירח נח מנוח, הירח חמוץ.